שלום שלום לכם, פודקאסט מכבי סל, אחרי הפסד כואב, אפשר להגיד כואב, עם מכה קשה בגלגלים, 105-91 לאנדולו, 0 בעבר פילזן. אני לא אשכח את זה. הקבלה נוראית, מכה בגלגלים. מכה בגלגלים? מכה בגב. מכה בגב, או, מכה בגב, יפה. דוד, כאילו. ומכבי צריכה לשלוח פרחים לגרמניה. גם בבוקר עם כזאת אלימות. נכון, לביירן. כי בזכות השלשה אתמול... אלן סילבן. כן? לא לנסברג למאזיננו. נכון. מכבי נשארת בסירייה הראשונה. את יודעת מה? אני חייב. לפחות בינתיים. אני חייב. אני באמת שאני חייב. בהינתן שאנחנו יודעים על מי הייתה השלשה, ואנחנו יודעים שאותו שחקן היה מועמד להגיע למכבי תל אביב. זה לא מעלה לך תהיות. אני קמתי עם הרבה תהיות. כמו למה לא מקופפים ברכיים וכאלה? אבל רגע, קודם כל, בוא נגיד בוקר טוב, ברדה. וואי, איתך? בוא נתחיל בטוב. בוקר? את יודעת שאני אשכרה, ישנתי הלילה? יפה, כבר טוב. אז תקרא ליורוליג להתחיל את משחקי מכבי תל אביב בשעה 7:30. אני יכול לומר ש... זה ב-3 בבוקר. אבל אני יכול לומר שזהו, האורח שלנו יודע שאני קצת לא הייתי חד בדקות הראשונות של הבוקר. או, יפה. אז יש לנו גם אורח היום. נגיד בוקר טוב לנדב לוי. התותח. קודם כל ברור שהוא תותח, אתה יודע. קודם כל, אתה יודע, אני יושבת איתך בחדר כל שבוע, כן? כן. יושב איתנו. ועליי פעם אחת אמרו תותח, סתם שתדע. נכון. תותח על כן, תותח. וואלה. יושב איתנו היום, אלוף אירופה, אתה מבין? ולא מדובר בך, ולא מדובר בפאודי, שהוא אלוף אירופה בתחומו. אבל יושב איתנו אלוף אירופה בבוצ'ה, כן? עכשיו, אני לא יודעת אם אתה יודע מה זה בוצ'ה, אבל בשביל זה נדב פוס. קודם כל, נדב, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. ספורטאי פרלימפי, נשא את דגל ישראל במשחקים הפרלימפיים, בטקס הפתיחה במשחקים הפרלימפיים בטוקיו, ומייצג את ישראל בכל מיני תחרויות בעולם, עם פניו לקיץ הקרוב בפריז, אז נדב, קודם כל, ואלוף אירופה בבוצ'ה, צריך להגיד את זה, שנת 2023, ספר קצת עליך, של מי שמאזים שלנו, שלא מכירים, שלא יודעים, חוץ מהפתיחה הקטנה שנתתי עליך, פתיח הקטן. אז קודם כל, תודה שהזמנתם, כבוד גדול להיות פה. אז כמו שאמרת, אלוף אירופה בענף הבוצ'ה, זה ספורט שהוא דומה לפטנק, למי שמכיר, או כדור הדשא, שמצריך שילוב של הרבה יכולות דיוק, ריכוז, לטווח רחוק, לטווח ארוך, וגם כוח מתפרץ ופיזיות לא חסר בו. יש שם מגדירים אותו גם סוג של שחמט עם כדורים, כי הוא מאוד מאוד אסטרטגי וטקטי. קשה מאוד להסביר אותו בפודקאסט. האם אתה יכול לקחת את ברדה איתך פעם אחת לנסות? אני יכול בוודאי, בהתחשב במצב הגב שלו, הוא אפילו קשיר. הוא קשיר. אפילו קשיר. יפה, ברדה. הרבנו לך עכשיו. אני ואת. אני אשלם על זה עכשיו, אני אשלם על זה, אתה מבין? אתה בואי לצלם את זה. ברור. ודאי. ברור. כן. אנחנו גם נעשה מזה קליפ, פאודי יעלה אותנו. שפעם, בעבר הלא רחוק, לא הייתה לי בעיה עם ענפים סופר פיזיים, סופר פיזיים, וגם לא היה לי בעיה לעשות דברים שהם מאוד אלגנטיים, גם עכשיו אני רוצה להאמין שאני בא לעשות דברים אלגנטיים. שח תמיד אהבתי לשחק. אז כבר. התקבלת. אמרת שיש לך 70% הצלחה. היו לי. היו לך. עכשיו מה נשאר, 7 או ה-0? לא. אנחנו נדבר על זה. וואי. הוא כמלים. הוא כמלים. אני בעיה, אני אוהבת האלימות הזאת. סוף סוף הבאת יריב ראוי. יפה. ונדב, מקביסט, מקביסט בדמו. צריך להגיד את זה. אוהד מקבי גם בפטנק. אם יש. נכון? אם יש? אם יהיה בפטנק, אז גם פטנק. הכל טוב. יש גם פטנק נשים, מה שאני יודע. גם פטנק נשים, אם יש. גם, אתה יודע, המועדון, כשהוא הניף את הדגל בטוקיו, אז המועדון אפילו בירך אותו. אז ככה, כיף שהוא איתנו. גם הרגל, גם הסל. נכון. כיף שהוא איתנו. ואתה יודע, רצינו להריח אותו שבוע שעבר, לא יצא, אמר לי, טוב, אולי זה יהיה אחרי ניצחון טוב על הטורקים. נכון,
למה לא דיברתם איתי לפני? יפה. אתה מנחוס? לא, אני לא מנחוס, אני דווקא... אני רוצה להתחיל בשאלה... איפה הנחמדות שהייתה לפני, שאני אבין? כי אם אני גם צריך לעבור לאלימות, הולך להיות כאן כיף היום. יפה. שימו לי. אני רוצה להתחיל בשאלה חדה, בסדר? מתחילה איתך בשאלה חדה. לכי על זה. מי השם? עודד קטש, אבי אבן. טוב, בואי נתחיל מההתחלה. אוקיי, ואני בכוונה אגיד שההתחלה היא פשוט הרמת לי כאן לרגע פשוט איקוני. בבקשה, בשביל זה אני פה. לפני שאתה מדבר על השמים בתמונה הכוללת של העונה, מכבי לא מאמינה שהעונה גמורה עדיין, אני יכול להבין למה. בסדר, היא לא גמורה עדיין. המצב הסתבך בקטע אחר. נכון. אבל בואי נדבר בבקשה על ה... נקרא לזה שבועיים וחצי האחרונים. כן. כמרקחה לכל מה שקורה. אוקיי? כי היו כאלה שאמרו שהוא לא קיבל את השחקן שהוא רצה, והיו כאלה שבאו ואמרו שבסופו של דבר לא, כן, שהמאמן לא קיבל את השחקנים שהוא רצה, ואמרו שהוא כשהוא ביקש חיזוק אז לא נתנו לו אותו. אז לסעיף השני אני לא אתייחס, לראשון כן, ואלו שמות מה שנקרא. אוקיי. מכבי הציעו ובדקו בשוק לא מעט שמות. אנחנו מדברים על התקופה האחרונה. ממש עכשיו, זאת שבועיים ומשהו האחרונים, ואת יודעת כי אנחנו מדברים, את יודעת כמה כבר אני, זה של השמות. ובהתחלה חשבתי, התחבטתי עם עצמי אם לומר, לא לומר, להגיד מי השמות, לא להגיד מי השמות. אז כדי לבוא ולהגיד שלא הביאו לו את השחקן שלו, עכשיו, זאת אומרת עם ג'ו תומסון, צריך לבוא וכדי לתת את הגביעה הזו, היה צריך שכל השחקנים שיציעו לו, הם פלוס מינוס אותו דבר. אוקיי. לא בהכר, כאילו, זאת אומרת, אין לך שני שחקנים שהם זהים באופן אבסולוטי, אבל הסקילסט שלהם שיהיה, נקרא לזה, פחות או יותר זה... באותו לבל. לא, באותו לבל, נותנים פחות או יותר אותה דברים. אם זה יכולת להוריד כדור לרצפה, לחדור, שחק מעל טבעת, לצורך העניין, עוד פעם, תלוי בעמדה כמובן, כן? אבל, הנה אבל הגדול. את עריך העיניים שלי ככה נדלקות תוך כדי. אלה שמות. מאיפה את רוצה להתחיל? מהשחקנים עם הניסיון יורוליג או מהשחקנים שנמצאים בעלייה? מהשחקנים עם הניסיון יורוליג. סבבה, אז נתחיל מאלה עם העלייה. לא סתם. ככה, ג'ון הרדבאו. אוקיי. אוקיי? כל אלה שאתה אומר עכשיו, נכנסו לפנקס של מכבי תל אביב. מה זה נכנסו לפנקס? אני יודע להגיד לך שגם... מכבי בדקה. מה זה בדקה? אוקיי. אני לא אגיד לך איזה מועדון יצר איתי קשר. תוך כדי. אוקיי. ג'ון הרדבאו היה בוולנסיה אגב. נראה לי עוד אחד מוולנסיה. עוד אחד. אגב, זאת, אלה לא שחקנים כאלה, רואים שחקנים שהיו בוולנסיה. אוקיי. הטורקים קצת, איך נגיד את זה בעדינות? לא רצו לשחרר. כן. החליפו מאמן לאחרונה, אגב, הביאו אחלה מאמן. גם מיטרוביץ' מאמן טוב, לא יודעות. אבל הקטע הוא שרדבאו לא בדיוק שיחק בשני המשחקים. האמת היא צריך לבדוק עם ה-BCL האחרון, אבל בשניים שקדמו בליג, זאת לא... אוקיי. שנייה על משחק אחת. יש מצב שבמצבנו, כולנו היינו רואים דקות משחק לפניו, הם לא רצו לשחרר אותו. לאף קבוצה אגב. אוקיי. ממה שאני יודע. בנוסף לכך, שימי לב, Xavier Sneed, Happy Casa Brindisi. אוקיי. קבוצה שנלחמת נגד הירידה. הג'י-אם שלהם חשף שיש לו כמה הצעות מקבוצות איטלקיות. מכבי אמנם לא נעלה הגדרה של קבוצה... איטלקית. איטלקית. אבל... אין קשר איטלקי. אולי חוץ בפסטה לפני משחקים, אבל גם זה לא. יש קשר איטלקי. כן. זאת אומרת, בעריבות המיתולוגית של ה... כן. עם דינו מנגין. גם הבן שלו היה לא רע בכלל. אוקיי, מי עוד? מעבר לגזייביר סניד, היה גם את השם של ג'ון טאקר, עד לפני שבוע וחצי, שבועיים, שקצת... נפל. נפל. ואני יודע עוד כמה שחקנים שהם אוהבים, עוקבים, זה, אבל... שלוש השמות האלה שאני מזכיר, עכשיו מזכיר את המכוונה כדי לבוא ולשלטל לך את המנעד של השחקנים. אוקיי, למה, זה, למה הפור נפל על שחקן שהגיע? אני חושב שיותר קל להוציא את ג'ו תומסון, תחילה מאשר האחרים. היו גם להוציא אותו מהקבוצה, מגרנדה, כי היה לו ביי-אוט שמכבי שילמה פשוט. 50 אלף. לא הייתי יודעת על איזה מטבע מדובר. כן. למה לא? בסופו של דבר, מישהו פעם אמר לי, אתה יודע, אתה תציע למאמן 10 שחקנים, הוא לא ירצה אף אחד מהם. כי אף אחד לא באמת מתאים משהו. בסופו של דבר, לא נולד השחקן שיתאים ממעט האחוזים למאמן. האם זה השחקן שקטש רצה? עוד פעם, הציעו, בדקו סוגים שונים של שחקנים. תגזר מזה לבד, בסופו של דבר. אני לוקחת, אני חושבת שמה שאומר שקטש רצה אותו,
זה העובדה שהשחקן הזה שיחק בארץ. קטש אוהב שחקנים שהוא... הוא לא, אני חושב שהוא היה מנהל מקצועי באותה תקופה, אני לא? אני גם חושב. בגליל. קודם כל, קטש אנחנו רואינו בשנה שעברה כבר. הוא אוהב לקחת שחקנים שהוא מכיר, שהוא ראה, שהוא... מי שהביא אותו לארץ בזמנו לגלבוע, היה ליאור ליובין, זיכרונו לברכה. כמאמן. כמאמן. זאת אומרת, שוב, אם אני זוכר נכון, עודד היה חלק מה... אוקיי, אז אנחנו יכולים לעשות פה את האחד ועוד אחד את החיבור. לא, לא, אם אנחנו נורם 19-20... לא נראה לי שעודד היה ב-19-20. לא, הם עברו שניהם לדעתי, או שלא, יוון זה היה עונה אחר כך. יוון זה היה בקורונה. יוון בקורונה, הם היו שניהם בפנתיים. בקורונה. עודד לא נראה לי, נראה לי היה אחרי שהוא חזר מיוון בגלבוע. אבל ליאור הביא את אותו לארץ. אנחנו יכולים לעשות פה אחד ועוד אחד מקורותונים עודד, גם בזה שהוא אוהב לקחת שחקנים שהוא מכיר שהוא ראה, גם באותה עונה הוא שיחק בגמר מול מכבי, והיה טוב. היה טוב מאוד. נכון. זאת העונה לדעתי, זו העונה של יוון, שבמהלך העונה עודד עבר מירושלים, הוא עבר לפנאתינייקוס. נכון. וליאור, זכרו לברכה, הלך איתו. ולכן אני לוקחת בחשבון שזה השחקן שעודד רצה ובחר. עכשיו אני חוזרת לשאלה ההתחלתית. כן. בהתחשב, נדב, נתן את התשובה שלך, בשבועיים וחצי האחרונים, שעברו על מכבי, מי השם בסיטואציה? עודד? או אבי אבן כמי ש... ראש המערכת המקצועית. אני לא חושב שיש השם אחד. אוקיי. אני לא בטוח עד כמה אפשר לקרוא לזה השם. השם זה מילה מאוד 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 גדולה. ומאוד מאוד מאוד קשה. בסך הכל יש פה קבוצה. יש פה קבוצה, יש פה שחקנים, יש פה הנהלה, יש התנהלות. והם נכנסו... מכבי בעצם נכנסה לסחרור משחקים... בלתי סביר ובלתי הגיוני, גם לא לקבוצת NBA. הוא עוד באמצע, הוא לא הסתיים. והוא לא נגמר. כן. אמצע? הוא עוד לא הסתיים, הוא מתחיל עכשיו. בדיוק. בסדר. בדיוק. מתחיל. הוא עוד לא נגמר. והסגל באמת היה קצר. ופציעות גב זה, כמו שקצת דיברנו לפני, אבל טיסות בסופו של דבר אלה אנשים מאוד גדולים. ואני בטוח שחלק מהפציעות גם לא מדברים עליהם. אז אתה אומר יש נסיבות מקלות. אני חושב שיש הרבה מאוד נסיבות מקלות שנכון אפשר להגיד אוקיי לא לקחת את הטיימאוט בזמן או לא עשית את החילוף הזה או אחר ויכולת לעשות בפועל קטש הוא זה שרואה את השחקנים באימונים כמה שיש אימונים כי אני לא בטוח שיש אימונים בשלב הזה או בעומס הזה או כמה או באיזה עצימות מאוד מאוד קשה לבוא ולהתחרות בטופ של אירופה, וגם קיבלנו בדיוק בתקופה הזאת קבוצות מאוד מאוד קשות, שהן ברמה שלנו אם לא קצת יותר טובות, וזה מסבך את הכל, ומכבי זה מכבי, כל משחק הוא הכי חשוב בעולם, וחייבים לנצח אותו. בסוף השחקנים הם בני אדם, והם גם נשחקים, וגם להם כואב, ולא לשכוח שהם לא עם המשפחות שלהם פה, אם אני זוכר נכון. לא, זאת אומרת, היה המשפחות שלהם היו איתם בוודאות בבלגרד. צריך אבל גם להודות על האמת, זאת אומרת, לא רכונה שלמה, לא רכונה שלמה, עזוב עכשיו את המלחמה. זאת אומרת, משפחות לא תמיד נמצאות לא רכונה שלמה עם השחקנים. כי עדיין, יש להם גם חיים מעבר לזה. אז חלקם כן, חלקם מגיעים כמקשה אחת, זאת אומרת, כמשפחה שלמה, אחרים לא. או שמגיעים ביקורים ועוזים, ככה זה בעצם בעונה נורמלית. אני חושבת שהשבועיים וחצי האחרונים הם כישלון קולוסלי של המערכת שנקראת מכבי תל אביב. רגע, שנייה, אדם הנגה, יותר שפוניתקה. כן. ג'רל מרטין. אוקיי. אלכס פויטרס. מה אתה רוצה להגיד לשמות האלה? קודד מצוין מה אני רוצה להגיד. אז תגיד. אני כבר אמרתי. אוקיי. אני כבר אמרתי, עוד פעם, זה עניין של... אני חושבת שהשבועיים וחצי האחרונים זה כישלון, זאת מראה לכישלון הקולוסלי של המערכת ככלל, שנקראת מכבי תל אביב, אני אסביר. אוקיי. אם ערב פתיחת העונה, ישב פה דני פדרמן, שאלנו אותו על הסגל הקצר, והוא אמר, אנחנו מחפשים עוד שחקן, ואז ברור שקרה מה שקרה בשביעי באוקטובר וטרף את כל הקלפים, אבל אם ערב פתיחת העונה, עוד את קטש קיבל בהבנה את העובדה שהוא פותח את העונה במינוס שחקן, אז זאת אשמתו. שהוא קיבל את זה בהבנה.
מה היית מצפה ממנו שיתפטר? על המקום? לא, תודה רבה לך שאלת את הדבר הזה. לא, אני לא מצפה, אני מצפה שיעמוד על הרגליים האחוריות שלו, ויגיד לו להם, אתם מביאים לי עכשיו עוד שחקן. עכשיו. לפני, עכשיו. אני לא פותח עונה פה, בלי עוד שחקן. כי מה קורה ברגע שווילד בולדמין נפצע? וזה מה שקרה. או מה קורה אם לורנזו בראון, שהוא בן 33, פתאום נפצע. והולך לנו לחודש. ומה קורה... יש לי בעיה עם הדבר הזה שאומרים נפצע. עם המילה הזו. אוקיי. עם הטרמינולוגיה, סליחה, הטרמינולוגיה הזו. אני בחיים ככלל שיש לי... שאני צריכה לבחור באיזושהי התלבטות בין שתי סיטואציות, תמיד אני הולכת בתרחיש, אני הולכת מה יקרה בסיטואציה הכי גרועה. ולפי זה אני מקבלת את ההחלטה. זאת אומרת, כאילו, אני לוקחת בחשבון את הסיטואציה הכי גרועה. גם פה, ההנהלה, עודד, קחו את הסיטואציה הכי גרועה, ששתיהם נפצעים לכם. מה עושים? בוא נשאל אותך שאלה אחרת. בסקוניה שיחקו נגדנו בלי ארבעה שחקנים? כולל אלוויס. כולל אלוויס. כן. לפני זה היה... אתה קלטת למה אני מתכוון? אתמול... לפני זה היה הנדולו בלי שתיים. לא, לא, שנייה. כשאתה ניצחת את הנדולו, אתה ניצחת את הנדולו בלי כמה? ארבעה או שישה, שבעה אפילו. ואיזה ארבעה, שישה, שבעה? יש הבדל, זה בדיוק. בדיוק, בדיוק. ברמת כישרון יש לנדולו אפס, אני חייב לומר את זה. לא, אין לנו סף, ברור, הם שנתיים לא טובות, ומבחינת יבשה ומקצועית, הם קבוצה שצריכה להיות טופ 4-5. אז כשאנחנו מדברים על הפציעות, אז נכון, אז לורנזו בראון פצוע, אחד. שני שהיה קצת פצוע נגיד, מיינקו קצת חזר, אבל הוא לא ממש דומיננטי ביורוליג. אבל מלכתחילה אתה קצר יותר בסגל שלך. מלכתחילה. כי הסגל שלך קצר יותר. כי אתה התחלת את העונה במינוס שחקן, לעומת שנים קודמות. התחלת לא במינוס שחקן, התחלת במינוס זר. לא, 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 חברים. מינוס זר? שנייה. נו. בואו נודד, בואו, נשים את הקלפים מהשולחן. כמו שאני יודע לבקר את מי שצריך לבקר, גם צריך לבוא ולתת את זה. הוא התחיל את העונה, מקבי ככה פתחה את העונה, לא רק מינוס לצורך העניין דרין היליארד או אוסטין הולינס, אתה לא אחד מסתכלת על זה, מקבי גם פתחה את העונה מינוס גיא פניני. נכון. מינוס ישראלי שנתן לה בליג את ה-13-14 דקות, בסדר? עזוב רגע מה הוא נותן מבחינה של... אתה מתחיל לפגוע לאן אני מקווה. עזוב שנייה מה הוא נתן כאילו מבחינה מקצועית, 14-15 דקות בליגה, בסדר, גיא פניני? מנוזר? משמעותי. משמעותי. וערב פתיחת העונה, עוד את קאטה שאת צריך לבוא ולהגיד, אני צריך פה עוד שחקן. ככה אני לא יכול לפתוח את העונה. ועכשיו, לא בוא נחפש, בוא נמצא, בוא נביא, בוא נבדוק, בוא נראה. בוא נביא עוד שחקן, נקודה, זה השחקן שאני רוצה. אוקיי? שים את... עכשיו, אנחנו יודעים את זה פה? איזה שחקן? אנחנו יודעים, רגע, אנחנו יודעים את זה פה, ש... בשנתה, כמעט שנתיים של עודד במכבי, לא הגיעו, אנחנו יכולים להגיד אחרת על שנים אחורה, על עודד, אנחנו לא יכולים להגיד שהגיע שחקן שהוא לא רצה. נכון? לא יכולים להגיד את זה. כל שחקן שהגיע למכבי תל אביב בשנתיים האחרונות, זה שחקן שעודד קטש אישר ורצה. בסדר? זה מתחיל מההחתמה האחרונה, וזה ממשיך בריימו, אדאמס, בסדר? למיניהם, שחקנים שעודד רצה, הוא קיבל. בסדר? ואת אלה שהוא לא רצה? ואלה שהוא לא רצה, שוחררו. אוקיי? או לא קיבל. לא הונחת על עודד שחקן ואמרו לו, כך, לא קרה. אוקיי? עכשיו, איפה הכישלון של מכבי כמערכת? אחד, המחשבה לפתוח את העונה במינוס שחקן. בסדר? שתיים, וסליחה רגע שאני עושה את ההשוואה, בסדר? אני אבקש סליחה ממך, כי אתה יותר על התקן פה של האוהד. נכון, למכבי היו יותר טיסות, נכון, למכבי היו הרבה יותר משחקים, אבל מסתכל רגע מעבר לכביש, מה קורה בהפועל. אני רוקב שנייה. רגע, אני לא משווה בין התדירות ובין... אין מה להשוות. אבל אני משווה, תראו את העומק סגל שיש להם. עומק סגל שלהם, הסגל שלהם יותר עמוק מהסגל של מכבי תל אביב, זה נשמע לכם הגיוני באיזשהו עולם. במיוחד... שימי את הסגל הזה של מכבי ביורוקאפ, והם לא מפסידים אף משחק. כשמכבי הגיעו ליורוקאפ,
זה שנה שרוצים לשכוח, יש לזה בלאקאוט. יש לי שאלה, לא, לא, את יודעת מה, אתה אמרת רוק הפיורלי. אבל לא, אני מדברת על... כמה שחקנים מהסגל של הפועל תל אביב, עם כל הכבוד, ויש שם שחקנים נהדרים, כמה מהם את לוקחת לקבוצת יורליג? כמה מהם? ג'יילן הורד? לוקחת למכבי תל אביב. אוקיי, למכבי, ג'יילן הורד ומי עוד? מנפורד. מנפורד? מנפורד היה לו כבר קדנציות ביורליג, איך אני איתך? גינת? אחלה שחקן, אבל הוא לו כבר קדנציות ביורליג. פריז הוא לא עשה שום דבר. לא, לוקחת אותו ליורליג, גינת, ו... אנגולה גם לוקחת ליורליג. קל. אוקיי? כמה? אנגולה כמה היה בחוץ עכשיו? חודש? כן, פציעה, בסדר. ושם גם זה פציעות. צריך לומר, שם זה פציעות. אבל תראה איך הם ב... זה לא מני טיים, אבל הגיעו, הם מגיעים בכושר טוב. שמרימים לי כאן הנחתות, ובתור שחקן כדורף לשעבר, שאני אמר לו לא להגיע. אבל תראה, אחרי, הם עברו את המשבר של הפציעות, והם בכושר מצוין. בסדר? עכשיו, אני מדברת על העומק של הסגל של הפועל תל אביב. אני מדברת על העומק שלהם. שנייה, עם כל הכבוד לעומק, מה הם עשו בתקופה שהאלה היו בחוץ? מה זאת אומרת? כמה משחקים הם הפסידו? הפסידו באירוקאפ שלושה משחקים. שזה לגיטימי, עוד פעם, אני לא חלילה בא ואומר את זה כאיזשהו סוג של ביקורת. אוקיי. אבל מה אני בא ואומר? עם כל, באמת, עם כל הכבוד לשחקנים, לכולם, אוקיי? ולמועדונים, יש הבדל עצום כשאת מחפשת שחקן שיבוא ל-BCL, ל-Eurocup ול-Euroleague. ללא ספק. ברמת, לא ברמת לא שנייה, ספק. ברמת זמינות אבל... שוק, ברמת שנייה עלויות. כי שחקן אחד של Euroleague, קחי לוגמה, השחקן המסתכר הכי גבוה בפועל תל אביב, כן. והשחקן שמסתכר הכי גבוה במכבי תל אביב. אוקיי, אבל, שנייה, אני מסכימה איתך, אבל נורת, התנהלות, התנהלות, כי בהפועל תל אביב, ברגע שנכנסו שם למכת פציעות שלהם, הגיבו, והגיבו מהר מאוד, והגיבו עם שחקנים נכונים, אוקיי? ולא חיכו לסייב בי דבל, השבע בערב ביום רביעי, שנגמר החלון העברות ביורליג, ואז אמרו, רגע, נגמר החלון העברות, בוא נחפש שחקן, אנחנו צריכים עוד אחד, זה פצוע, זה אולי יעדר, זה אולי יחטוף כנס, זה, מה יש לנו בשוק, בוא נסתכל, ונביא את מה שיש, אלא, קלטו שג'ייקוב בראון נפצע, אמרו אנחנו צריכים עכשיו רכז, כי הוא יהיה לנו בחוץ חודש חודש פלוס, בוא נביא שחקן עד שהוא יתקלם, עד שהוא יבין את ההלך רוח של הקבוצה, לא כל שחקן ירצה להגיע לפה, אוקיי? אגב, שלא, שאנחנו אומרים לא כל שחקן רוצה להגיע לפה, הרבה פעמים זה עניין של כיס, תצטרך לשלם יותר כדי שהוא יגיע. לא, לא, שחקנים שגם עם כסף לא... נכון, לא נכון, אבל לפעמים, לא. לפעמים אם תשלם יותר הם יגיעו. בקיצור, הגיבו והגיבו מהר. כמה אנחנו אומרים שמכבי צריכה עוד שחקן? כמה אנחנו אומרים את זה? בערך רגע, חודשיים? מכבי לא רצו להביא עוד שחקן. רצו, אבל אמרו, אתה יודע מה, רגע, בוא נחכה, בוא נראה, בוא נבדוק את השוק, בוא נסתכל על עוד שחקן. אבל זה בדיוק העניין, את צריכה להבין, אנחנו מדברים קצת, על... אבל... לי, מהרגע, אבל מהרגע בסוף, שעונה התחילה. רגע, רגע, בוא נחסוך את החודש, זה לא נשלם את המשכורת הזאת. כאילו... אז... אני, לא, לא, אני לא, אני לא, זה לא משהו שאני מאמין שהגיע משם, ממש לא. קראתי מה כתבת בבוקר, מהמכבי מקווים שהוא ייכנס לעניינים כמה שיותר מהר, כמה זמן לוקח לשחקן? שנייה, מה אני אמרתי בפרק הקודם, את זוכרת? שמכבי מקווה שהיה, פגרה הייתה מתחילה לפני שבוע וחצי. נכון, אבל... לפני כמה פרקים שמכבי עדיף שלא תרשום את לורנזו בראון לדרבי. נכון. נכון, ולמה? אבל תבין עכשיו שמכבי, הנה, עכשיו הגיע שחקן, עד שהוא ייכנס לעניינים, עד שהוא יירשם לליגה, עד שהוא יקבל דקות משחק, יבין את השטף, ייקח שבוע, שבועיים בערך, מכבי צריכה אותו עכשיו, היא תצחה אותו לדרבי ביום ראשון, כן? אתה מבין את זה? אז אני אומרת, התנהלות כקבוצה, אי אפשר לבוא ולהגיד, לא טובה. תראי, כשבואי נפריך, צריך להפריך כל מיני קונספציות, שיש בה... בחומש נוגע לשוק השחקנים, אוקיי? הפרחה ראשונה. כן. במהלך עונה, זה מאוד קל להביא כל שחקן, אוקיי? אז לכל הקנדריק ננים למיניהם, שפנטינייקוס מביאה במהלך עונה, אוקיי? או לצורך הקודי מילר מקנטייר, שאתמול עושה טריפל דאבל, נכון. ואפשר להגיד שהיה לו אולי איזשהו צ'אנס קטן בזה, ואף אחד לא באמת הסתכל לכיוון שלו, נכון. אוקיי? שחקן שבעצם עדדו ושמו הלך לפניו, נגיד את זה ככה. יש לך כל כך הרבה מקרים, זה לא כזה, זה לא כזה קל, קודם כל לבוא ולמצוא שחקן בשוק, אוקיי? בטח אחרי שהעונה התחילה. זה נראה שרק למכבי זה לא כזה קל. למה? ככה זה מרגיש. למה? שהפועל רצו שחקן, הופ, תוך שבוע שבועיים נחת פה שחקן. זה מאוד קל להביא שחקן שרק... מה זה? לאיזה רמה? מה זה איזה רמה? לאיזה רמה צריכה אותו? איזה תפקיד צריכה אותו? הרכז שלהם? אחלה שחקן, יכול לשחק גם ביורוליג. תראי, בסקוניה בינתן מצבה, כנראה שגם תחתים אותנו, צורך העניין.
אוקיי? אותך עם אגב לא בטוח, כן. אני חושב שהם ינסו. הם לא צריכים לדעת שאנחנו לא נעבור. לא נעבור בדיקות רפואיות. בדיוק. אבל, עוד פעם אומר, זה מוקם מכל כך הרבה דברים. אני, כשאני בתפיסה שלי בקיץ, יש דבר כזה שנקרא חלונות. ואני לא מתכוון לחלון הנבחרת. למען הסר ספק. זאת אומרת, יש לפעמים נוצרים מצבים שפותחים לך איזשהו, לתקופה מאוד מוגבלת, חלון להביא איזה שחקן נכון. כזה או אחר. וככה הגיע לכאן אלכס פויטרס, ככה הגיע לכאן לורנזו בראון, ככה הגיע לכאן אפילו דרן היליארד. אוקיי? זה, מכבי ניצלה את זה. יפה מאוד. זה מה שקרה ברוסיה. נכון, יפה מאוד. וזה מסוג הדברים שבמהלך עונה, כדי שיפתח איזשהו חלון, את צריכה לקחת בחשבון שני דברים. סביר להניח שיהיו חלונות מכיוון יוון. אוקיי? ויש קבוצות שמנצלות את זה. יש חלונות שנפתחים, בגרמניה כמעט ואף פעם לא נפתחים חלונות, זה הכל תלוי כסף, לרוב. באיטליה אפשר לפתוח חלונות, אבל השאלה איזה שחקנים משחקים שם. ואם תסתכלי לסוד קבוצות יורליג לרוב, הנה, עכשיו הכוכב הביאו את טרי טומפקינס, צורך אלה, נכון? טרי טומפקינס היה איפה עד לא מזמן? ברוסיה. אוקיי. לא שקל 90. בסדר. אוקיי. לצורך העניין. בן מקלמור שעבר מאייק לבריאוגן. למה עבר? למה עבר? כסף, לא? אוקיי. ספורות, כן. אז בגלל זה אומר, צריך באמת גם לבוא ול... אם אנחנו כבר מדברים כאן על שוק, אז בואו נדבר על כל האלמנטים שנכנסים לדבר הזה שנקרא להביא שחקן במהלך עונה, או אפילו בקיץ. תגידי, ברצלונה הגדולה, החזירה מפרישה את ריקי רוביו. נכון. זהו, אז שנייה. לא ממש מפרישה, אבל כן. לא, לא, אז שנייה, תזכרת, נתת כאן דוגמה נהדרת. למה? כי גם כשרשמו את פאו גסול, פאו אגב לא היה כזה קשיר בהתחלה. את יודעת למה הם רשמו את ריקי? למה? למה אתה רושם את שחקן כשאת עדיין לא יכולה לרשום אותו? למה? סליחה, כשהוא עדיין לא יכול לשחק בכך. למה? כי ייתכן ותגיע הסיטואציה שכן הוא יוכל לשחק. נכון. אז כל עוד את יכולה לרשום אותו, תרשמי אותו. נכון. אוקיי, עכשיו בואי, ריקי רוביו לא בדיוק צריך... קצת מסודר. לא שאנחנו נכנסים עם מישהו לכיס. אוקיי, אז אוקיי? הנקודה שלי היא שכל המערכת... אתה יודע, החמנו לה, ונכון, הדף צודק, יש נסיבות מקלות, ומשחק ההתקפה של מכבי באמת היה מרעיב לפרקים מאוד התקפה גדולים. התקפה זה נחמד, הגנאי זאת נכון, שביא אותך נכון. בסוף, זה בואי נודע. אבל, שני דברים. אחד, סגל הקצר. שתיים, שנה שעברה, מה אמרנו בשנה שעברה? רגע, אני חושבת שהבנייה בקיץ הייתה קצת בעייתית, וזה על אבי. זה דעתי, אתה יכול לא להסכים איתי? זה על אבי. שלוש, בסופו של דבר, כמו שאומר נדב, מי שלוקח את הפסק זמן, מי שמנהל את התרגילים האחרונים, מי שמאמן את הקבוצה, מי שעובד על הגנה או לא עובד על הגנה, זה המאמן. למה בעייתית מבחינתך בבנייה? רגע, ופה האחריות על המאמן. כי לא יכול להיות שהגעת למשחק אתמול, שהוא, אתה יודע מה, כמעט על עונה שלמה, סופר חשוב, ואתה מקבל 101 נקודות, 105 נקודות. לא יכול להיות. אתה יודע, עכשיו, זה לא שחקן אחד לא שומר. הקבוצה לא שומרת. וכל שחקן שעולה יודע שאם הוא לא ישמור, אף אחד לא יוריד אותו לספסל. לא יקרה. אז הוא לא שומר, אז הוא מזייף בהגנה. איך אמרנו פה? אחלה התקפה? אפשר לנצח משחקים דרך התקפה? תארים לוקחים בהגנה. אי אפשר לקבל 105 נקודות מול אנדולו, שהיא אחלה קבוצה. אי אפשר לקבל 105 נקודה בלי מילי מאף קבוצה. נכון. אלא אם כן אתה ב-NBA, ואז אתה תקלה כנראה יותר. אז יש לך עוד 8 דקות לקלוע קצת יותר. אבל, בסדר? אתה מקבל 105 נקודה, משחק סופר חשוב שלך, שהוא בכלל לא בבית של הטורקים, כן? מה היה בבנייה? הזכרת את הבנייה. יפה. מה היה בבנייה? אני חושבת שקליבלנד לא מספיק טוב, למרות שהיה לו משחק בסדר אתמול. שוב, קליבלנד רגע. זו דעתי. סבבה. בסדר? את טוענת שקליבלנד זאת אחת הטעויות שנעשו? כן. אוקיי. אחת הטעויות. מי היו לפני קליבלנד? מה זאת בשנה שעברה? לא. פשוט אמרת שזה, את רואה שיש לאבי איזשהו חלק בזה. לא, האהבה שלו, אני חושבת שהוא לא מספיק טוב לרמה. אז שנייה? אתה יודע מה? אם זה היה, אם זה היה נגיד, אם זה סתם, אם זה היה נגיד היליארד וקליבלנד כזר האקסטרה, איזו אופציה זו הייתה?
מה זאת אומרת איזה אופציה? איזו אופציה? הוא בא על אנגולה. ואנגולה, ולפני אנגולה מי היה? ובין אנגולה לקליבלנד מי היו? לא היה אף אחד, מי היה צריך... המועמדים? המועמדים. שאמרת אותה מקודם. נכון, מנגה ופוניטקה. נכון. זאת אומרת, ורוב הסיכויים, הסמארטמן אומר שאת כנראה היית הולכת על אחד משניהם. אוקיי. אבל לפעמים כשיש חוסר החלטיות, של גורם כזה או אחר. אוקיי. אז פתאום, נזכרים רגע מה קורה עם מנגה, חתם בכוכב. מה קורה עם פוניטקה? נלחמים איתו עם פרטיזן בלגרד. אחריות של מי זה? להחליט? לא. להחליט שהוא רוצה את השחקן? לא, להרים את המסע ומתן, להרים אותו, לתת בראש במסע ומתן. כשיש לך קבוצות אני לא רוצה להגיד חורגות, תקציבים של פרטיזן והכוכב האדום, רגע, בואי נדבר על זה. שמכבי בתקציב יותר נמוך? באיזה תקופה, שנייה, באיזה שנה את זוכרת פעם אחרונה שהקבוצות האלה הביאו שחקנים בקליבר הזה? עכשיו תבואי תגידי לי, טרי הוא כבר, את יודעת, הוא כבר כמה שנים טובות לא בסטודמאס שעזב את ריאל מדריד ופה ושם, אז אני אגיד לך, בסדר, אז ויטרי שבאז נפיר שהכוכב האדום לקחה למילאנו? מילאנו, ניצחה אותה מסע ומתן. אנחנו... לא, כסף כלכלית, שנייה, זה, אי אפשר להגיד עזוב. לא יכולה להתעלם מהאדם. אני לא מתעלמת, אבל יש, קודם כל ההנהלה של מכבי היא לא בור ללא תחתית, יש להם מגבלות. אוקיי, עכשיו תגידי, צריך להוסיף עוד בעלים, צריך להוסיף עוד אנשים למערכת, הכל טוב ויפה. בסופו של יום, אפשר להגיד, היינו אולי יכולים לקחת יותר סייז בצבע, וחסר גם מישהו שגם ישמור וגם יקלע, אבל אם הוא ישמור ויקלע, כנראה שישלמו לו הרבה יותר ממה שאנחנו יכולים לשלם לו. אז... יש פה הרבה בעיות. אני דווקא לא בטוח שהפער הוא כזה גדול בזרים מול הקבוצות שנאבקות מאיתנו. תלוי מי. אני חושב שהפער הוא דווקא בזירה המקומית שלנו. אני חושבת ש... אם למשל תקחי את ג'ק כהן, שהוא חכם, סופר אינטליגנט, נותן את השתי מסירות, הוא 2-10, שהוא לא יכול לקחת ריבאון. אז הוא תופס מקום של מישהו שיכול לקחת ריבאון, או יכול לשמור. אם תקרח את ג'ון די שהוא נשמה וסבבה, הוא לא מסוגל לשבור חסימה. כל דבר זה מייצר חילוף, כל דבר מייצר חילוף. אוקיי, יש מיסמץ', קבוצות יורוליג חכמות, תיק את הקולות על המיסמץ', יאללה, שמים סלים קלים. בונזי הוא 1.99 מטר, נכון? הוא אין לו 2 מטר. 8 או 9, משהו. אין לו 2 מטר. אז הוא גם, אז הוא רחב. לא, יש לו 2 מטר. אבל אם הוא משחק בעמדה 4. ברוחב. בגלל זה הוא לא משחק בעמדה 4 הרבה, כן. כן, אבל שוב, אני אומר, יש לנו פה בעיית סייז מאוד מאוד קשה, ואני לא בטוח שהפער הוא בזרים, רק. אני, אותו דבר, אני הולכת איתך, אבל אני, שוב אני אומרת, אני חושבת שאתם מדברים על התקציב, נכון. תפקיד של מנהל מקצועי זה למצוא את הפתרונות לזה. אני חושבת שאחד מה... יש לה חוגה. הפתרון שמצאו במכבי לזה היה לפתוח את העונה בפחות שחקן. פחות שחקן, פחות משכורת לשלם, יותר קיבוץ תקציב. עובדתית. שוב, העונה נפתחה טוב. עובדתית פתחו בפחות שחקן. נכון. אבל, בוא נשכח שהיה כאן שדרוגים של חוזים. סבבה. אז אי אפשר לבוא ולהגיד שהיה כאן פחות תקציב. אבל רגע, לא. היו שדרוגים של חוזים, ואתה יורד איתי לקטנות. היו שדרוגים של חוזים. No. שהגיעו לא מכסף שהכניס הבעלים לכיס, מעלית מחירים של מנויים. בסדר? שזה הגיוני. בסדר, אבל זה עדיין, זה לא שולל את העובדה שהעלית, זה לא שולל את העובדה שהיה תקציב. זה הגיוני ונורמלי. עכשיו אתה הגעת למצב ששנה שעברה, אתה מקום 5, ואתה צריך עוד קצת. אפרופו מכבי דיברו שנה שעברה, אנחנו רוצים, אנחנו רואים את מונקו כקבוצה שאנחנו רוצים לעשות משהו דומה אליה. כי מונקו אמרו שהם, רגע, מונקו בא ופרגנו למכבי. לא. בדיוק על דבר כזה, למה? אנחנו ראינו מה הם עשו לאורך השנים ואנחנו מחכים. אבל מונקו שנה לפני זה הגיע לסדרה, 5 משחקים, הפסידה, מול מכבי, 5 משחקים לקחה, הגיע לפעמים פה, אנחנו רוצים, הנה, רוצים לעשות עוד שנה את הקפיצה שלנו, יש לנו סגל של מקום 5, בואו נעשה עוד איזה קפיצה קטנה, ונצליח, עכשיו שוב, זה לא עובד ככה, זה לא מדע מדויק, ברור, אבל מכבי הייתה צריכה, אחד, את העוד שחקן הזה, 2, אני חושבת את
עוד צריך גארד יוצר שיכול לשים נקודות על הלוח, משהו שכביכול היה לה את איליארד שנה שעברה במשבצת הזאת שהשנה. איליארד לא יוצר. איליארד עובדים בשביל. לא, יכול, אבל תלוי לאיזה רמה ותלוי מאיזה מצבים ובאיזה שלב במשחק. גארד שיכול לשים נקודות על הלוח, לא היה לה את זה חוץ מלורנזו ובולדווין, ופה היא נפלה, ואז התחילו הפציעות, ואף אחד, ברור שהשביעי באוקטובר טרף את הקלפים בכל רמה אפשרית, אבל השבועיים האחרונים, השבועיים וחצי האחרונים, אני חושבת שהבלון התפוצץ למה שהיה למכבי תל אביב. אם מכבי איכשהו בסוף תצליח להיכנס לסריה הראשונה, ואני אמרתי את זה השנה באיזשהו פרק, זה הישג. להיכנס לסריה הראשונה השנה, זה הישג למכבי תל אביב, בהתחשב בכל הנסיבות. לא רק למכבי, כל מה שהישראליות עושות באירופה, העובדה שהן משחקות כרגע באירופה, תבואי, תגידי, יורו לי כביכול, הקבוצה תשחק עד המחזור ה-34 והיא מה. אבל מכבי לא רק משחקת עד המחזור ה-34, וזה גם צריך לתת לקטש. שהקבוצה, היו לה ניצחונות גדולים. נכון. אולי גם הפסדים. נכון, בסדר, בסדר גמור. הפסדים, די עונה. אבל אתה יודע, אנחנו מגיעים למצב ששוב, אני חוזרת לכם על אתמול. אני חוזרת על אתמול. זה מה שמעצבן אותי. נדב, אם אני הייתי עכשיו על תקן של האוהדת, הייתי כאילו, מי אמר לך שזה לא ככה? לא, אני מהיכרותי איתך, אתה כנראה זרקת משהו על הטלוויזיה. מי אמר לך שזה לא קרה, בגלל זה חטפתי אותך לבית. המכונת קפה, הוא הציע כבר להחליף אותה ברובוטים. בדיוק, לשכלל פה. איך הגעת למצב שאתה במשחק הכי חשוב שלך, ואתה חוטף 105 נקודות, איך? מה? זה, אני אגיד לך מה. המשחק היותר חשוב היה עם בסקוניה לפני שבוע. אוקיי, אז מה זה? אוקיי, אז אין עכשיו ביורוליג משחק שהוא לא חשוב. זה 8 משחקים לסוף. הפער בין מקום 7 למקום 12, כמו 2 משחקים, 3 משחקים. אולי. לא, אולי. שנייה. משהו בין באזור. מקום 7 מתי הוא יבדוק? פרטיזן עם 12 ניצחונות, מכבי עם 3 מתחתיה, כן, מתחתיה מי נמצאת? פאודי? פאודי, תבדוק, פאודי, אתה מקשיב, אתה לא חדם, פאודי. אני בודקת לכם. זו, אני אגיד לך למה, כי פאודי פשוט, שנייה, כי פאודי פשוט בא מקורר. הוא עסוק בלא להידבק, הוא בא מקורר, כן. הוא כבר בא מקורר, ועוד זה כאן עובד על קור, שזה עוזר מאוד לגב הקור, אגב, אומרים שזה מוריד את הנפיחות. אני כבר חושש שאתה תיקח לי את הקביים. לא. אוקיי. זה לא יקרה. אני אגיד לכם, אתה צודק, המשחק החשוב יותר היה שבוע שעבר, ועדיין, אני היה שם שלב ברבע הרביעי, לדעתי זה היה 12 שניות לסוף. חכי, היה שם פסק זמן רגע. יש לי פה איזה נקודה. מה, שמכבי תל אביב לא תסיים תואר להסדירה במקום הראשון? תן לו את הנקודה שם, תן לו. אני אגיד לך. כן. כי יומיים לפני זה שיחקנו במדריד. המשחק היה צמוד, לרוב. הוא גם הסתיים די צמוד. כמה אנרגיות זה שאב? זה פיקציה, תודה רבה, כי זה בדיוק מה שאמרתי לפני השבוע. כמה אנרגיות זה שאב מהקבוצה? המון, נכון? ברדה, אמרתי, ברדה שנה שעברה. יופי. שבוע שעבר. אם את מדברת על התנהלות וכאלה, אולי היה אפשר לעשות שיקול, שבואו נחטוף ממדריד 40 מפרש. ונפרק את בסקוניה. ונשחק עם בסקוניה עם האנרגיה. אבל במכבי זה לא קיים. ה-DNA של מכבי הוא לנצח כל משחק ביוק או ביקוק. ובעונה של 70 משחקים, צריכים להביא אותו. זה לא עובד. ואני לא אומר את זה כי הוא מסכים עם כל מה שאני אומר. אנחנו עושים כאן קואליציה. אני אגיד לך. לא הקשבתי לפודקאסט הקודם. אני אגיד לך. לפרק הקודם לגבסר, אני עוד פעם, כל עוד אתה מקשיב למרבית הפרקים, אני בסדר. אחד, קורה שמפספסים. אבל אתה משלים אותם. אני אגיד לך. ידעתי שעשית לי, יש את הלב בטלפון עכשיו, שאני לא יכול להפעיל אותו על אני אגיד לכם, יש פה, אחד, אני מסכימה עם מה שאתם אומרים, העניין הזה של האנרגיות. היה שם שלב אתמול, שהיה 12, המשחק כבר היה גמור, היה פסק זמן כדי לשמור על ההפרש או משהו כזה. בדיוק העברתי ערוץ, ואמרתי, טוב, פסק זמן, כאילו לקחו את הפסק זמן, העברתי רגע ואז החזרתי. ומה, קיביץ' כמו נס ז'אגרי, שאנשים קיבלו את הטלוויזיה, הדליקו ואז פתאום, מה? אני הייתי שם, אני לא יודע. ואז החזרתי לראות את הפסק זמן. וזה היה אגב המשחק הראשון של מכבי תל אביב משחקת בריגה, פעם ראשונה בהיסטוריה. ראו שהצוות יורוליג של הטלוויזיה גם לא כל כך מיומן, כאילו במקום צלם את הלוח תרגילים של עודד, מה הולך זה, צילמו את השחקנים. אוי, איזה סיפור גדול יש לי לך בשבילך ל וראו רק שחקנים. מאוד אהבתי את זה. פסק זמן רואים רק את הפרצום של השחקנים. עכשיו, אני לא מומחית לשפת גוף, אבל אפשר לראות בשפת גוף של שחקנים הרבה דברים. וראו פרצופים של שחקנים, היה שם בחמישייה בולדווין, בונזי, ג'ונדי, ריברו, ואני לא זוכר עוד מי החמישי. קליבלנד, נכון. ואתה ראית בפרצופים שלהם
עודד מדבר, וכל אחד בעולמו שלו, אף אחד לא... זה היה הכי בולט עם בונזי. נכון, בונזי ישב בצד. כן, בצד. בונזי ישב בצד, אמרתי לאבא שלי, אם הוא עולה עם בונזי, זה טעות. הוא לא עניין, הוא לא בעניין. כאילו, אף אחד לא מסתכל בכלל על מה שהוא מסרטט. הוא זורק מדי פעם כמה מילים לריברו, ריברו עונה לו, כן, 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 כזה עם הראש. ואתה רואה בשפת גוף שלהם שהיא כבויה. עכשיו, מאותו הרגע מכבי חטפה שם את הארבע נקודות, היה 101, היה 105, ואתה רואה שהשפת גוף כאילו כבויה של השחקנים. זה מאמן. תראי, וואו, זה... זה אני חושב חומר לארבעה, אם לא חמישה פרקים, לגמרי. אז אני אפרק את זה למנטלי, לפיזי ולמצלמות שביניהן. ראית איזה יופי. אגב, ההבדל בין מקום עשירי ל-12, שני משחקים. בבקשה. שני משחקים. לא, לא באמת שני משחקים. מ-12? לא, זה גם יותר. בין 7. רגע, מכבי עם 13-13. בסקוניה 14-12. שזה... פרטיזן 14-12, מילאנו 15-11. לא, 12-14 פרטיזן. נכון. הנדולו 15-11, ביירן 15-11, זה כבר 14-15. בקיצור, 12 זה 15-11. 12 עד 14 זה אותה מאזן. ושבע? שבע עם 15-11. לא. לא. שבע? כן, אולימפיאקוס. אולימפיאקוס עם 15 נצחונות? אולימפיאקוס שביעי? כן. נכון, בסקוני הם בזה, אני לרגע, אתה רואה? בבקשה, בין עשירי לנו. ואנחנו עם 13. כן. אז ככה. שני משחקים. שני משחקים. לא, אולימפיאקוס ומכבי זה לא שני משחקים, זה שלושה. שלושה בגלל ביניהם. אז ככה, אמרנו... כולם אז תוציא פלאי משחק. המנטלי, הפיזי, והמצלמות שביניהם. שנה שעברה, היינו ב... אנחנו לא הולכים עכשיו לתת ללי בראש על הכמעט פדיחה שהייתה עם המלון. בדיוק, כי היא יודעת בדיוק על מה אני מדבר. אני גם יכולה לספר את זה. לא, עדיף שלא. אוקיי, בסדר, אתה אמרת, נו. אני לא יודע. לי כאן בקטע של כולנו בפודקאסט בעד מה שנקרא... Love is love. Love is love, ושמה שנקרא מציאת זיווג ובת זוג כדי שנתחתן. אנחנו כולנו בעד. כן. אנחנו, זה אומר גם אני ועצמי. כן. ובסופו של דבר... היה מלון שקצת לא... לא. בקיצור, אנחנו מגיעים למלאגה, הפיינל פור, כן, אני... הוא יודע, כי הוא גם יודע מה היה. פיינל פור של ליגת האלופות של פיבה, ובאחד המשחקים זה היה בין בון לבון שיחקו עם מלאגה לדעתי. כן, בון שיחקו עם מלאגה בחצי הגמר, והיה שם איזשהו אירוע, יש משהו שנקרא לייב טאגינג. הלייב טאגינג הזה, זה אחד העוזרים יושב עם, עם איזשהו טאבלט ורואה את המשחק תוך כדי, ואז הוא גם רואה מה המאמן של היריבה מסרטט. אוקיי? ואיזשהו עיתונאי ספרדי, אני מכיר אותו, ובא במסיבת עיתונאים של, של הגמר, פונה לתומאסו איסלו ואומר לו, שואל אותו על הדבר הזה. והוא לא שאל אותו על הדבר הזה, הוא בא ותקף אותו על הדבר הזה בשאלה. זה אפילו לא היה פאסיב אגרסיב, זה היה כזה אגרסיב, אגרסיב, אגרסיב. ואיסלו אומר לו, I will excuse you. For now. I will excuse you, מה שנקרא. לא, לא, אני, סוד, אתה מת, אז אתה בעצם, אתה לא שואל שאלה. אני אחליק לך. אז כל העניין של הלייב טאגינג, הוא בא ואמר, כל עוד האלה לא, כל עוד אף אחד לא אומר על זה שום דבר, אז מה שנקרא, תעשו מה שאתם רוצים, לי זה מותר. אז זה כל מה שקשור למצלמות שלא תפסו את הדבר הזה. לא, אוקיי. אני מבחינתי, כסקאוט, אני חולה על הדבר הזה, שיבואו ויראו לי את השחקנים. מצוין. אני מעדיף את השחקנים, למה? כי אם אני בא ועושה סקאוטינג על דבר כזה, אני יודע להגיד לך, תראי אגב את כל הפסקי זמן, כל מה שהיה למילאנו במשחק נגד אנדולו אפס. אם את מדברת עלינו. לפני כמה שנים, כשסימון פיאניג'ן אימן את מילאנו, והיה לו שם, היה לו שם חתיכת כישרון, היה לו שם את קוזמינסקס, גודייטיס, את ג'יימס ננלי, מייק ג'יימס, נמניה נדוביץ', ויש איזשהו פסק זמן מאוד מפורסם, אגב, מילאנו שכנע את קוזמינסקס לבוא, ולא למכבי, כי אמרו לו, תקשיב, החדר הלבשה שלנו בריא, נכון, אחד הדברים, עם נדוביץ', גדול, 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 אבל הנקודה היא שמה שקורה שם, פסק זמן אדיר לפנתיאון, ולמה זה?
כי את דיברת אתמול על קטש ועל זה, אבל השחקנים היו קרובים אליו, נכון? פיאני ג'ני מעביר את הפסק, זו, אם אני זוכר נכון, מייק ג'יימס בערך כאן, נדוביץ' נמצא שם, ננלי נמצא שם, וכל אחד מסתכל לכיוון אחר, אף אחד לא מרוכז בכלל. וזה רגע איקוני כשהוא נתפס בין המצלמות. ואני אומר, אפשר ללמוד תמיד המון מכל מה שקשור לשפת גוף על הפן המנטלי. איזה הפסד זה של מכבי? 13. אתה יודע, זה דבר מטע... לא, העונה זה, זה כמה ברצף. כמה משחקים מכבי ניצחה בעצם בסיבוב השני? או, שאלה טובה. אוקיי. כי אני יכול להגיד לך, עובדתית, ההגנה של מכבי מאפשרת הרבה יותר נקודות בסיבוב השני, דיברנו על זה. ברור. ההגנה של הנדולו אפס, ואני אומר, היא לכאורה מדורגת, לכאורה מדורגת, או דורגה האחרונה במפעל, עד למשחק אתמול, היא ספגה בחמשת המשחקים האחרונים? לא, למה חמש? איזה חמש? בסיבוב חמשת המשחקים האחרונים, בכל אופן, אם אני זוכר נכון, פחות מ-80 נקודות. אוקיי. זאת אומרת, זה לא ה-87 הממוצע שעומד, כי הרחוק הממוצעים, נכון? היא סופגת, היא ספגה פחות מ-80 נקודות. זה שמכבי בכלל קלעה את ה... זה יפה. אבל ההגנה של הנדולו השתפרה, הנדולו מוצאת את הקצב שלה, יש לה את הבעיות שלה. יש לה את הבעיות שלה. אבל אתה רואה גרף שיפור. אבל הנקודה כאן היא לא רק זה. תחשבי כמה סתירות, אגרופים, מקלות לפרצוף, וכשאמרתי אגב, מקל הגלגלים זה קצת פחות, זה כי מכבי מה שקרה לה זה לא מקל הגלגלים. זה לא איזשהו פנדר בנדר, כמו שאמריקאים קוראים לזה, שזה מכה קלה בכנף. זה הרבה מעבר. זה הרבה מעבר, בדיוק. ולכן אני אומר, תחשבי כמה מכות בן אדם יכול לקבל. אתה אמרת. לפני שאתה כבר אומר כאילו. אתה אמרת שמכבי היו רוצים להגיע לפגרה לפני שבוע, אז אתה יודע. אפילו שבועיים. יפה, נדב. מכבי היו שמחים לפגרה, אבל בפגרת יורולינג יש לה שני משחקי ליגה סופר חשובים. גם דרבי וגם ירושלים. השבוע הקרוב, רמת גן, שקבוצה לא רעה בכלל. שזה 1-2-4 ממקום שני. כאילו הפועל ראשונה. אני אגיד לך תכף. לא, קבוצה לא רעה בכלל, רמת גן. בשבוע שכרגע לא ברור אם לורנזו מראון ישחק, בדרבי האחרון הוא לא שיחק ומכבי הפסידה. אני אחזור שוב, לדעתי הוא לא צריך לשחק. אם אני שנה שעברה אמרתי שהדרבי צריך להפסיד, צריך להוציא עם המשוואה, לשנות את השיח, שהפסד בדרבי משמעותו, או המשמעות של קיפסות, זה פיתורים, או ללכת הביתה. אוקיי, בוא נקשה לך. שנייה. רגע, שנייה. כי המשוואה הזו היא עקומה, היא מעוותת. אני אקשה. לפני שאת מקשה, אני בא שתקשי, אבל רגע לפני. נו. כרגע מכבי צריכה להסתכל על התמונה הגדולה יותר. אוקיי. וכי מכבי זה קשה לעשות את זה, כי במכבי רוצים לנצח כל משחק. זה בדיוק מה שאמרתי, זה בדיוק. אבל. נדב, אני אקשה על נדב, ואז אנחנו נפנה את השאלה אליך. אם מכבי מסיימת את השבוע הזה, אם, אתה יודע מה, בוא נהיה כלילה, הפסד בדרבי, ניצחון ברמת גן, הפסד לירושלים. אתה רואה סרט שעודד קטש לא ממשיך במכבי? אחרי שבוע כזה? עודד קטש ממשיך במכבי. ממשיך במכבי. אוקיי, אתה אומר אין סרט כזה, ברדה. אז רק שנייה, אני אענה לו לשאלה. אתה שאלת כמה בין מכבי לבין רמת גן? לא, כאילו על המיקומים. הפועל ראשונה. רמת גן שנייה, מכבי שלישית. רמת גן שנייה, מכבי ירושלים רביעית. נכון. אז זה מה שאמרתי, 1, 2, 4. כאילו, בשבוע אחד. בסדר. אתה אומר שלא ברדה, אוקיי. מה שנקרא, תן לי, אני אעשה כאן עוד פעם רפרס לשלוט ה-80. Time to separate the man from the boys, חביבי, כאילו. ברדה. אבל תשמע. ריכוז רגע. מרוכז. יפה. להפסיד שני דרבים בעונה, פלוס הפסד להפועל ירושלים, פלוס הפסד של גביע ווינר להפועל ירושלים מתחילת העונה, פלוס הסטטוס של מה שקורה במצב מכבי. זוכרת אוצר לאומי? את הסרט? אין, המעמד שלו לא על הפרק. את הסרט אוצר לאומי את ראית? לא. לא על הפרק המעמד שלו. מעבר לעובדה שאני מאוד אוהב את הסרט הזה. כן. יש שם איזושהי סצנה עם ג'ון וויט וניקולס קייג' ש... הם כל הזמן, הם רודפים אחרי זה שהוא עוצר מאתר הפפו בערך, ובאיזושהי סצנה כשהם תחת איומים, ג'ון וויט מחליט לשקר. אוקיי. והוא בא והוא משקר כאילו עד ניקולס קייג', ואז הוא אומר לו כאילו למה שיקרת להם וזה, אחרי שהם הולכים. אוקיי, הסטטוס גבוה השתנה. והסטטוס גבוה השתנה בשביל אוקטובר. בוא נתחיל מזה. אז אוקיי. שנייה. אז זאת הסיבה, אבל אתה חושב שמישהו, נדב, בקהל של מכבי יקבל? דבר כזה, הפסד להפועל, במנורה. אני אגיד לך מה, את שואלת אותי עכשיו, נגיד סתם, מה היה יותר חשוב לי, לנצח את הפועל ביום ראשון, או לנצח את הנדולו, אם זה היה בא אחד על חשבון השני. כן. נגיד, בסדר?
התשובה היא מאוד קשה בתור עד. אני מקביסט, אני רוצה לנצח הכל. כל, אוקיי. אוקיי? אבל זה לא יכול לקרות כבר. זה לא יכול לקרות כי זה עומס משחקים בלתי הגיוני ובעליל. את הדרבי הקודם, אני מזכיר לך שעשו אספת וידאו בדרייבין שעתיים לפני המשחק. אספת וידאו זה ככה התכוננו לדרבי הקודם, כי היו שבוע כפול ביורוליג, ביום שישי עוד היה משחק, או חמישי בלילה היה משחק, ביום שבת, יום שבת כבר היה דרבי, אז עדיפו לתת לחבר'ה קצת להתאושש. שוב, והפועל ניצחו אותו בחווה, על שטויות שלנו, של אלוהים יודע איך עשינו אותם. אז שוב, אני גם רוצה לנצח את הדרבי הזה. להגיד לך שעל זה תקום ותיפול העונה, אני אוהב שסיכומים עושים בסוף. לא, סיכומים עושים בסוף, אבל שוב, סיכומים עושים בסוף. אבל, עכשיו, אבל עכשיו אני מזכירה, אני מזכירה. אבל מכבי, שוב, אני אומר, אני לא עכשיו אומר שהכל ורוד ומפסידים, אבל מכבי צריכה להגיב ולשנות קונספציה, לשנות תפיסה. לא, אני חושב שמכבי שינו. הם בתהליך, אני רואה תהליכים, אבל זה עדיין לא שמה. אולי גם, כמו שאמרתי, עם המדיניות הבאת חיזוק, אולי צריך קצת יותר... שנייה, במצב הנוכחי... לשנות, לאלתר, אני לא מכיר... במצב הנוכחי, הכלכלי הנוכחי, לשלם 50,000 יורו בייאוט על שחקן, אוקיי? זה אומר משהו. זה אומר שלא הייתה להם ברירה והם היו חייבים לעשות את זה. זה לא משנה, אבל זה אומר משהו. אחרת גם בליגה, האליפות הייתה בורחת למכבי תל אביב, וזה לא תסריט רחוק. אם מכבי בלי ביתיות, נגיד אין ביתיות בליגה. אתה מדבר על סדרת גמר. זה לא כזה מופץ השנה, זאת אומרת, זה לא כזה מורה רחוק במציאות. למה, מכבי לא יכולה לנצח בדרייפין, מכבי לא יכולה לנצח ב... אתה רוצה לשמוע מה אני אומרת לך? בארנה. אם אין ביתיות, מכבי לא לוקחת אליפות. זה מה שאני אומרת. אוקיי. וראינו, מה זה מכבי לא יכולה לנצח בדרייפין? ראינו בלי ביתיות, בסדר. מכבי יכולה לנצח, ראינו שמכבי צריכה לנצח בדרייפין, קשה לה מאוד. בסדר. קשה לה מאוד. בסדר. גם בארנה. אז... כמה סדרת השנה בגמר? הטוב מחמש או הטוב משתיים? משלוש. זה היה אמור לעבור לטוב מחמש, אבל... אני שטוב משלוש בגמר. לא, זהו, היה כי היה דיבור. אמרו שזה קצת היה... אחרי שאת עושה ברבע, הטוב מחמש, לעבור לטוב משלוש בחצי בגמר, זה קצת... כן. כן, נראה לי שבגלל... אבל זה בגלל... בדיוק, זהו. לא הוסיפו משחקים. האמת היא, לנו לא הוסיף משחקים, כאילו, אתה עדיין, נכון להיום, אתה לא יודע מתי ליגה נגמרת. אנחנו יושבים פה שלושה אנשים שאף אחד לא יודע איך סדרת גמר, כאילו, ואנחנו... לא, זה שאנחנו לא יודעים, זה גם אם יודעים, אף אחד לא יודע מתי העונה נגמרת. זו הבעיה האמיתית. יושבים פה שלושה אנשים שלא יודעים עוד שבועיים איזה משחקים יש. כאילו, בעונה פה. אז כאילו, אתה הולך איתי על הגמר. אנחנו יודעים פחות או יותר. מתי? יש יורוליג. הנה, גילינו השבוע שגם הפועל חיפה, הפועל ירושלים. כן. לא, אבל שנייה, באמת, כל הסיפור שאת באה ואת אומרת על הדרבי. עזוב, אמר שמעון מזרחי בארדה. אני יכול להגיד לך. הציטוט הכי מפורסם של שמעון מזרחי? נו. שלו שניים. אחד זה 30-40. והציטוט השני הכי מפורסם שלו? נו. אליפות וגביע זה הלחם והחמה. סבבה. תל אביב. בסדר. שנת היורוליג לפני הכל. סבבה. בסדר? הדרבי הזה הוא לא על שניהם. נכון. ועדיין הוא חשוב. בטח אחרי שהפסדת. אז בוא אני אגיד לך משהו. אני אומר לך עוד פעם, הוא חשוב. סליחה שנייה. הכל טוב. אני אומר... אתה איך חברים אוהדי הפועל? יש לי... זה שאלה הבאת לו. זה כזה. נותן מבט. סליחה בעבודה למזל, הוא במילואים. אתה יכול אחרי הפסד בדרבי לראות אותם? מה פתאום, יש לנו הסכם אי-התקשרות. אי-התקשרות. אי-התקשרות יום אחרי דרבי. יפה, הסכם טוב. הוא חולף על פני המקום במשרד, לא מדבר, לא מצייץ מילה, שנינו לא מצייצים, רק לזה שהפסיד, יש לו את הזכות אם בא לו, נגיד, להגיד בוקר טוב, אז הוא יכול, אבל השני לא רשאי לתקשר. הבנתי, יפה. זה מאיה, תראה, משקוף. לא, אז תבין כמה זה משמעותי וחשוב. וזה שבוע משמעותי. אתה יודע, זה כאילו אפשר להגיד, כולה ליגה וכולה זה, ויש סיבוב שלישי. סבבה. ועזוב, אם יהיה פה סשן של הפסדים, עזוב למי, עזוב למה. אז בואי אני אגיד לך. אתה תתחיל להיכנס לתוך גלגל. אני חושב שהקבוצה... והיא כבר בתוך הגלגל. בדיוק, אני בגלגל. ויהיה לה קשה מאוד לצאת ממנו. בגלל שאמרת לה... ושאירו לי חוזר, על הנייר, משחקים קצת יותר... שוב, על הנייר, כי ראינו ביירן ו... על הנייר, משחקים שמכבי צריכה לנצח אותם, ואולי אפילו יהיה לה... קשה לי להגיד את המילה קל במצב מכבי תל אביב, יותר פשוט לנצח אותם, יכול להיות. מה, תקשיב. אבל אם היא תגיע, לא, אבל אם היא תגיע במומנטום שלילי, ואתה יודע גם מומנטום שלילי עושה לחדר הלבשה, ועושה לשחקנים מסוימים. מה שחקנים שהם ווינרים?
לא יכולים לקבל מכה אחרי מכה אחרי מכה ולא נכון. זה. עכשיו אני אגיד יותר מזה, בגלל שהתחלתי, ולכן אסיים מה שנקרא עם הדרבי. המשוואה, ואני אמרתי את זה מאז יאניס, שהמשוואה הזו לא הייתה צריכה להיות קיימת, וגם אז היו נסיבות, נזכיר, גם אז היו נסיבות, והמשוואה הזו הייתה צריכה להשתנות, ואני חושב שקטש לכל הפחות, כן? לכל הפחות הרוויח את המקום שלו ביושר, מה זה הרוויח? זה מגיע לו עד סוף העונה, ואני אגיד לך יותר מזה, גם בהנהלה במכבי תל אביב אין איזושהי כוונה למה שנקרא לבצע איזה שם זעזועים, אלא אם כן זה מפלט אחרון באמת. ובואי נודע, צריך להודות על האמת, אפרופו אמת, להגיד שזה מפלט אחרון כרגע, לא, יש הרבה דברים שאפשר לעשות. אז הנה, הביאו שחקן, ומבינים שאולי מה לעשות בתקופה הנוכחית, גם אגב, לורנזו בראון. תשאלי אותי, תבקשי ממני להתחייב כמה זמן הוא בחוץ? אני בחיים לעשות דבר כזה. אוקיי. למה? מניסיון של בעיות גב. אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. תגיד לי, תומסון, קשוח, יכול לשים... לא, מתי... טכנית, מתי מצטרף, האם כבר בשבוע הזה הוא ייקח חלק באחד המשחקים? אני הייתי רוצה לחשוב שיקח חלק במשחקים, למה אם לא להכניס את השאר ליורליג? לא, לא, בליגה השבוע, כאילו... אני קל, הייתי רושם אותו לאחד המשחקים בליגה. רמת גן ביום שלישי, בוודאות. אוקיי. מה אמור לתת למכבי? מה שהיה פעם קודמת. מה הוא אמור לתת למכבי בחינה המקצועית? תקשיב, אני שמעתי כאן משהו אחר לגמרי. זה עובר. מעניין מה אתה שמעת. אז זהו, לא, כאילו מה, חשבת קטנה, כאילו מה לרשום, איזה זרים כאילו לרשום לה. לא, לא, לא. כי דיברנו על זה פעם קודמת. מה הוא ייתן למכבי? תקשיב, שחקן ש... תכלס, דיברנו על זה שמכבי צריך עוד איזה מישהו שיכול לשים נקודות על הלוח. אני אתחיל מזה, כל נקודה שייתן לה אקסטרה, כל שחקן שהוא יגרזן בדרך לסל, הכל טוב. אוקיי, הגנה? הגנה זה מונח רחב מאוד, אני חושב, זה איפשהו... במכבי תל אביב זה... למה? לא, לא, שנייה. אמרתי לך, ברדה, אנחנו קבוצת כדוריד, יש לנו התקפה בלי הגנה. אז אנחנו צריכים פשוט כאילו חילוף בדרך. אני יכולה להגיד לכם עליו. בכדוריד מגרזנים חופשי, אגב. לא, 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 אני אומר כאילו, אנחנו צריכים כאילו, בכדוריד הרי החילופים הם חופשיים. אז אחרי סיימנו את ההתקפה, שכולם יצאו, ואז פשוט תיכנס חמישיית הגנה. עשו לנו, עשו לנו, אני יכולה להגיד לכם משחק פעם, אני אומר לנו, זה במשחק עם ניקולה לונצ'ר. אני יכולה להגיד לכם משהו אחד עליו, שנאמר לי, הוא שיחק בגרנדה בתחילת השנה עם יפתח זיו, ויפתח זיו גם שיחק איתו בגליל. אז שאלו אותי יפתח, האם הוא יכול לשמור, כאילו על שחקנים, על שחקני יורוליג, יפתח אמר שהוא יכול לשמור טוב על שחקני יורוליג. עכשיו, יפתח זה אחד שלא שמר על שחקני יורוליג, טוב, אבל סליחה. זה משהו מה שמלוכלך לבוא ולומר, כי כאילו... הייתי חייבת, הייתי חייבת, סליחה, יפתח. אבל... לא, כי גם כדי לשמור צריך שחק מול שחקני יורוליג. נכון, נכון. אבל... שאנסים צריך לקחת, אני אומר לך את זה בתור ספורטאי. תראה, אני אגיד לך מה. אני מסכים איתך במאת האחוזים שצ'אנסים צריך לקחת, ואני חושב שאיפשהו המשחק הראשון שלו ששם אותו כסטארטר ביורוליג, תרם הרבה מאוד למצב שהוא נו. שוב. זה נגד הכוכב האדום, יאניס, ריצה של 10-0 בהתחלה, משחק נגמר. שוב, אבל פה... טוב, פה אנחנו נכנסים לדיון אחר, אבל זה דיון מגניב. בוא נלך על זה בכיף. של אופי של ספורטאי. אני אומר לך, בתור ספורטאי, אתה נתקל בשחקנים שהם יותר טובים ממך, אתה נתקל במשחקים לא טובים, אתה יש לך ups and downs במהלך העונה. לגיטימי. הכל טוב ויפה, לפעמים, אני בספורט יחידני, אז אוקיי, אז אי אפשר להושיב אותי בספסל כנראה. אבל, אחרת תהיה בעיה. אבל, אופי של ספורטאי צריך לדעת שאם מישהו מוריד אותו לספסל, הוא צריך... לחפור את עצמו, לחפור יותר עמוק, להבין מה הוא צריך. סתם אמרתי, תפתח זיו, ובאמת אני לא מכיר אותו בן אדם בתור בן אדם, אז כולו להגיד, אז לא משנה, ניקח ספורטאי איקס שיודע שיש לו בעיה בכליה. סבבה, יש לך בעיה בכליה. למה גם בשנה הבאה אתה מגיע עם אותה בעיה? מה קורה איתך במהלך הקיץ? מה אתה עושה? איזה שאלה. מה קורה איתך במהלך העונה? לא יכול להיות, שוב, אוקיי, לא יודע, משהו צריך להשתפר בך. ניבו למשל, זה בדיוק הדוגמה הפוכה. ראית את ניבו לפני שנה, אתה רואה את ניבו השנה, תראה איזה גרף שיפור, מדהים. תראה, זה משהו שהוא כל כך עמוק. אמרתי, זה פודקאסט שלם. ולמה? אתן לך דוגמה.
שחקנים לרוב שהם היי פליירים כאלה? סוני ווימס? כן. צורך העניין? תסתכלו על מסגרת של גוף של שחקן, או על כמה שחקן הוא סוג של יודע לשלוט בגוף שלו. זה גם, כשאומרים ששחקן יודע לשלוט בגוף שלו, זה אחד הדברים הכי מדהימים שיכולים להיות. למה? כי אז אומר ששחקן שיודע לעלות אוף דה דריבל, ידע גם לייצב את עצמו תוך כדי באוויר, ליישר את עצמו מול הסל, או לייצר לעצמו את הריווח, ועדיין לא לאבד את ה... תקרא לזה את הבלנס, לאבד את ה... את ממש יכול לשלוט באוויר עכשיו. סוני ווימס היה לו את הקטע שהוא אף כל כך גבוה, אבל לא תמיד היה מצליח לייצב את עצמו תוך כדי באוויר. זה סוג של קליבלנד כזה. עכשיו, לפעמים טיפה יותר מסת שריר, אולי אתה מאבד טיפה אתלטיות, אולי טיפה זריזות, אבל אתה יותר שולט על הגוף שלך, או יש כאלה שעדיין לא יודעים לעשות את זה. זה דברים שלמים שעומדים מאחורי הדברים האלה שהם... אני אומר עוד הפעם, אותי זה מרתק. אני יודע שזה לא בשביל כל אחד. יפה, אני מאוד אוהב את זה, אני מאוד אוהב להסתכל על שחקנים, לראות מה הם עשו במהלך השנים, והאם הבעיות נשארו אותם בעיות. לכן אם זה משהו שהוא פיזיולוגי, ולא בהכרח פתיר, אז אתה אומר אוקיי, אז... כי יש לך את השחקנים שמה לעשות, הרי אם שחקן אין לו קורדינציה טובה, אין לו מוטוריקה טובה, אז אין מה לעשות, הוא יוכל להגיע עד איזושהי נקודה מסוימת. מה, לא כולם אתה יכול להביא אותם למה להיות מייקל ג'ורדן, ברור, אבל כאילו... מייקל. טוב, חברים, אני נתתי לכם לקשקש ביניכם בדיון באמת מרתק. לא באמת מרתק. לא, סבבה, מה? עשית לי פרצה קצוף, כאילו. שלושה משחקים, דרבי, רמת גן, ירושלים, נדב. כמה? כמה. לא יודע, יום ראשון, 7:30 בערב. הבנתי, משחק, אתה אומר. משחק. וברדה לא יאמר בחיים. ברדה לא יאמר בחיים. בין 2-3. נצחונות. לא, הוא אמר בין 2-3, וכן, יהיו בין 2-3 משחקים. יהיו. קלטת את השטיק הזה. ברדה, רשמתי, 2-3 נצחונות. אני אומרת... מפסיד, מכבי מפסידה או בדרבי או לירושלים או לשניהם. לא, מנצחת את אחת מהם, מפסידה לאחת מהן ומנצחת את רמת גן, אבל בקושי רב. נגד ירושלים זה בארנה? כן, בשישי צהריים. שישי צהריים, אחד בצהריים. סגרת על עצמך כבר מקום באזורה במסעדה בירושלים אחרי זה? אני סגרתי לי מקום אצל מסאג'יסט וכירופרקט בו זמנית. הבנתי. טוב, חברים. חייב. תכף אחרי זה. אני נגיד לך את זה. יפה. חברים, תודה רבה. נדב, היה לנו לעונג. היה לי כיף. עבר בטיל היום. עבר לא מבטלים אותו? עבר, לא מבטלים. ברדה, יש לך בדיחות של סבא שלי עליו, שלא היה את הבדיחות האלה עליו. תקשיב, עם כל העלבונות האלה? אסף השטר. תקשיב, עם כל העלבונות האלו? כן. איך תמציא לי מישהי? כולם יודעים שאתה בחור סופר איכותי. ומצחיק, וחם, ויפה. וואה, שניים, אני פותחת משרד. אני אהיה יעקב בוזגלו של וואן. א', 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 שידוחים בעם. טוב, חברים, תודה רבה. אני אפגש פה בפרק הבא. בריאות לכולם. יאללה מכבי, חבר'ה, לא נשכח. יאללה ביי.